נבקש עכשיו לכבוד הראשון לציון לקדם את האפיפיור מלאכה. קודם כל אני רוצה לברך ברכת ברוך הבא לעיר הקודש ירושלים, כבוד האפיפיור. אני רוצה להביע לו הוקרה בשם העם היהודי על הדברים החשובים שהוא מדבר נגד האנטישמיות שיש בעולם. יישר כוחו שהוא גינה אתמול את הפיגוע שהיה בבריסל, יצא בקול גדול נגד האנטישמיות בעולם. אני מברך אותו, אני מודה לו על כל הדברים הטובים שהוא עושה למען האנושות ולמען העמים בעולם. ברוך הבא לירושלים. נבקש עכשיו לכבוד הרב הראשי, הרב לאו, לקדם בברכה את הפיפיור. ברוכים הבאים לירושלים, עיר שהמשמעות שלה היא שיש בה שני חלקים. יש ירושלים של מטה ויש ירושלים של מעלה. יש את ירושלים של האנשים שחיים בה, וחיים בה יהודים, נוצרים, מוסלמים. ויש ירושלים של מעלה, החלק הרוחני, החלק של הערכים המשותפים לכל הדתות. יהא בואך לשלום כאשר אתה בא להדגיש ביחד איתנו את הערכים של רעות, של ידידות, של אהבה, ואני מקווה שביחד תצא גם קריאה לשלום הדדי בכל העולם. בברכתו של האפיפיור וחג השיחה בלתי פורמלית. C'è qualcosa scritto che non sono sicuro. Nei discorsi sotto qui si vuole dire qualcosa di spontaneo, semplice. Ringrazio tanto il vostro benvenuto. Ringrazio questa calida accoglienza, questa fraternale accoglienza. È buono essere fra i fratelli. E se i fratelli sono i fratelli maggiori è meglio ancora. בספר הזה שקראנו במיוחד לכבוד בואו של האפיפיור יש את כל ההחלטות של הוועדה הבילטרלית של הוותיקן ושלנו במשך כל השנים, ה-12 שנה האחרונות, ויש את זה בבית רבים. Questo libretto è stato fatto apposta per lei e ci sono tutte le decisioni fatte insieme dalla Commissione Pontificia Bilaterale per il dialogo religioso con l'ebraismo del rabbinato di qui e della Santa Sede. Grazie. Se vuole... Le prendo? Posso riprendere? זה לא המתנה עדיין, אחר כך גם המתנה, לקחתי. רציתי לבקש בכניסה, כשנרד לאולם, All'ingresso quando scenderemo מחכה ילד יהודי, ילד נוצרי, c'è un bambino cristiano חולה, malato,
שמטופל על ידי בתי החולים בארץ, è stato curato negli ospedali israeliani. והוא מאוד מבקש במצבו הקשה מאוד Suo stato molto grave. ללחוץ את ידו של האפיפיור. Chiede, supplica di baciare la mano di Fico. ההורים שלו ביקשו זאת ואמרו שזה כמעט אחת המשאלות האחרונות שלו. נקווה שתהיינה לו עוד הרבה משאלות. Dice che probabilmente è una delle ultime richieste prima che succeda qualcosa, speriamo che possano invece continuare a avere altre richieste in futuro. אנחנו עוד 2 דקות יורדים למטה, אבל זו תמונה היסטורית שיושבים חברי מועצת הרבנות הראשית ביחד עם ראשי הוותיקן, ביחד עם שר הדתות, סגן שר הדתות, המנכ"ל ורבנים חשובים מהעולם, השגריר שלנו ציון עברוני, עם אנשי משרד החוץ, כולם שבט אחים גם יחד, רק בירושלים הניסים האלה יכולים לקרות. È un quadro storico molto importante perché c'è tutto il Consiglio del Gran Rabbinato e anche le delegazioni della Santa Sede insieme, tutti insieme al rappresentante dell'ambasciatore israeliano. Anche i pesci grossi della Santa Fede. I pesci grossi della Santa זה משחק מילים, הוא אמר פצי גרוסי, הגדולים של הכנסייה, הוא אמר לא פצי אלא פשי, דגים גדולים. אמרו הפשי. אני מבקש מכל המועמדים, ההנהלה של המקום פה, של היכל שלמה, הרב פרופסור דניאל שופרבר, שהוא חבר הדיאלוג, כן, וחתן פרס ישראל, ביחד עם משה מושקוביץ, שהם ההנהלה של הבניין, רוצים לתת לאפיפיור מתנה אישית בשם היכל שלמה. This is an ancient Jewish tractate that speaks of the universal value of peace. It's called Beit is Peace, Gadol Shalom. It was given by Begin to Sadat at the time when they signed the peace treaty with Egypt. And the directorate of Heichal Shlomo wishes to give this to you in the hope that there will be greater mutual understanding and appreciation between our two great religions. אני מבקש מכל המכובדים לרדת למטה. רגע, אנחנו, אחרי שכולם ירצו, אנחנו יודעים. יש לכם מקומות קדימה. Oh, how are you? Very happy to see you. How are you? Good to see you. Your Emet. כבוד הרב, בעמידה בישיבה. בעמידה, מכובד. לומדים ביחד. תודה רבה.
כבוד הרב לאו. Friend of ours, the head of the delegation, Cardinal, you see behind you, Norbert Hoffman is also our good friend. And I'm sure that you are aware of Dr. Claudio Betti from the community of Sant'Egidio, that is also with us as usual. אני מבקש מכל הציבור לקום. כבוד האפיפיור פרנציסקוס, כבוד הרבנים הראשיים לישראל, הרב הגאון, הרב יצחק יוסף שליט"א, ראשון לציון, נשיא בית הדין הרבני הגדול, הרב הגאון, הרב דוד לאו, נשיא מועצת הרבנות הראשית לישראל, ברוכים הבאים. אני מבקש מכל הציבור לשבת. Please sit down. Thank you. אנחנו רוצים להתחיל, בבקשה. אני מבקש מהאחרונים בבקשה לשבת. תודה רבה. אנא כולם. כבוד הרבנים הראשיים לישראל, הרבנים חברי מועצת הרבנות הראשית, השר לשירותי דת, סגן השר ומנכ"ל משרדו, רבני ערים ושכונות, קהל נכבד. עוד מעלתו, האפיפיור פרנציסקוס הנכבד. אנו מקבלים את פניך בהוקרה ובברכה בבואך לישראל ארץ הקודש ולירושלים, עיר הנצח הקדושה לכל המאמינים. ירושלים הבנויה, העיר שחוברה לה יחדיו. דוד המלך משורר התהילים אומר, וראה בטוב ירושלים. ואכן טובה ונפלאה ירושלים, וטובה ארצנו מאוד מאוד. כי ידיד אמת של העם היהודי, אנו מוקירים מאוד את פועליך, כבוד האפיפיור, למען השלום העולמי ועמדתך הנחרצת נגד האנטישמיות. עוד בהיותך ראש הכנסייה בארגנטינה, קשרת קשרים מיוחדים והיסטוריים עם הקהילה היהודית וראשיה, ובמיוחד עם רבניה. הדיאלוג שניהלת עם ידידך האישי אברהם סקורקה פורסם בספר מרתק בכל העולם. גם הוא וגם הרב יצחק סקה נמצאים פה עמנו. בשבוע הבא חוגג העם היהודי את חג השבועות, חג מתן תורה. 10 הדיברות שניתנו מסיני הם הבסיס לקיומו של עולם ערכי ומוסרי, ומהם אנו לומדים את כללי ההתנהגות בין האדם לבוראו
ובין אדם לחברו. כבוד מעלתך, צניעותך ודאגתך לחלש ולנצרך ולכל אדם באשר הוא אדם מהווים דוגמה ומופת לאנושות כולה. הקדוש ברוך הוא ברא את כולנו בצלמו, בצלם אלוקים, ועל כן השיח בינינו מבוסס על כנות, אחווה, הגינות וכבוד הדדי. הוועדה הבין-דתית המשותפת לרבנות הראשית ולוותיקן פעלה רבות בשנים האחרונות לקידום והפצת הערכים החשובים לכולנו, כדוגמת צדק וצדקה, עזרה לזולת, ערך המשפחה, חשיבות השמירה על המקומות הקדושים לכל הדתות ומניעת הפגיעה בהם, וכן המאבק נגד האנטישמיות ונגד אלו המשתמשים בשם האל לרצח חפים מפשע. רק אתמול ראינו לצערנו את תוצאותיה הנוראיות של השנאה והאנטישמיות ברצח הנפשע במוזיאון היהודי בבריסל. אנו שולחים מכאן את תנחומינו למשפחות שאיבדו את יקיריהן. אנו שואפים ומתפללים לשלום. רק מסגרת היוצרת שיתוף פעולה בין בני אדם היא הבסיס להשגת השלום בעולם. החלטותיה ההיסטוריות של הוועדה המשותפת בנושאים השונים מופיעות בחוברת שקיבלתם. ממפגש זה, בו יושבים יחדיו מנהיגים דתיים ראשונים במעלה, יוצא מסר חשוב וחד משמעי של הצורך בהידברות, בהבנה, בכבוד הדדי ומסר של שלום. מסר ברור וצלול שיעדד בכל מקום בעולם. השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. אני מתכבד להזמין לשאת דברים את כבוד הרב הראשי לישראל, הראשון לציון ונשיא בית הדין הרבני הגדול, הרב הגאון יצחק יוסף שליט"א. כבוד הרב. כבוד האפיפיור, כבוד עמיתי הדגול, הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו שליט"א, כבוד הרבנים, חברי מועצת הרבנות הראשית לישראל, רבני ערים, כבוד שר הדתות וסגנו, כבוד האורחים הנכבדים, כל אחד לפי כבודו וכפי מעלתו. אני אוחז בידי את שני לוחות הברית, טס שעשוי מזהב, לוחות הברית שמשה רבנו הוריד מהר סיני. מה יש בלוחות הברית? בואו נסתכל. בצד ימין, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, לא תישא שם השם אלוקיך לשווא, זכור את יום השבת לקדשו, כבד את אביך ואת אמך. 5 הדברות הראשונים הם מדברים על מצוות, על הציוויים של הבורא יתברך בין אדם למקום. תאמין בקדוש ברוך הוא, תאמין באל אחד, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי, תזכור את יום השבת לקדשו, תכבד את אביך ואת אמך. כל זה מצוות שבין אדם למקום. מה יש בצד שמאל? לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, לא תחמוד, לא תענה ברעך את שקר. 5 דיברות השניות מדברות על מצוות שבין אדם לחברו, שאדם לא ירצח, לא יגנוב, לא ינאף, לא יחמוד ולא יעיד עדות שקר בחברו. רבותיי, לוחות הברית הגיעו מחוברים אחד לשני. הם לא הגיעו לוח ועוד לוח, שניהם ביחד. זה בא להראות, אי אפשר להפריד בין בן אדם למקום לבין בן אדם לחברו. כאשר יש אמונה בקדוש ברוך הוא, כאשר יש בן אדם למקום, יש גם כן בן אדם לחברו. לא תרצח, לא תגנוב, לא תחמוד, כל זה יש כאשר יש לנו בן אדם למקום. אברהם אבינו, אבי האומה העברית, הוא אמר, אם אין יראת אלוקים במקום הזה, והרגוני, על דבר שרה, מה שהיה עם אבימלך. אברהם כבר אמר, אי אפשר להגיע לבן אדם לחברו בלי בן אדם למקום. כאשר יש יראת שמיים, יש אמונה באל אחד, יש בן אדם למקום,
יש גם כן בן אדם לחברו. התלמוד שלנו מספר על רבי שמעון בן שטח, שפעם הוא שלח לקנות איזה חמור. פעם החמור היה אצלהם כמו וולבו, כמו רכב טוב. ביקש לקנות איזה חמור, קנה. הביאו את זה לבית, וראו על הצוואר של החמור מרגלית טובה, אבן טובה. שמחו בני הבית. עדה דכתיב ברכת השם איתה עשיר. נו, נהיינו בבת אחת עשירים, מיליונרים. אמר להם רבי שמעון בן שטח, אנחנו קנינו חמור, לא קנינו מרגלית, זה טעות. לכו ותחזירו את המרגלית. הלכו והחזירו את זה למוכר, אתה לא שמת לב, היה על הצוואר מרגלית, קח את זה בחזרה. המוכר התפעל, אמר, ברוך השם אלוקי שמעון בן שטח. וכולם שואלים, שאלה מתבקשת. כאן רבי שמעון בן שטח עשה מעשה גדול, מעשה נאצל. המוכר נתן לו את החמור עם האבן טובה על צווארו, והוא לא שם לב. ויפן כה וכה וירא והעניש, תשימו את זה בכיס. המשטרה לא ראתה, המכס לא ראה, מס הכנסה לא ראה, אין עד מדינה, אין שום דבר. תשים את זה בכיס. מה אתה מחזיר את זה למוכר? אתה תשבח את רבי שמעון בן שטח. תגיד, רבי שמעון בן שטח, אשריך, מעשה כזה גדול נאצל עשית. מה הוא משבח? את השם יתברך. ברוך השם אלוקי שמעון בן שטח. השם מאן דכר שמה. אלא יש כאן רעיון עמוק. אותו מוכר היה משכיל, היה אדם שמעמיק. מתבונן, מה קרה כאן? יש כאן דבר שנוגד לכאורה לטבע האדם. יש לאדם כוח אגואיזם. כל דבר רוצה לקחת לעצמו. שלי ושלך שלי, יש לאדם כוח משיכה, כמו כדור הארץ. כל דבר רוצה לקחת לעצמו. רואים כאן דבר מוזר. אף אחד לא ראה את המרגלית שהיה על הצוואר של החמור. אותו רבי שמעון בן שטח יכל לקחת את המרגלית ולשים את זה בכיס, לקחת את זה בשבילו. הוא עושה מעשה כזה למעלה מן הטבע, לא טבעי, נותן את זה בחזרה למוכר. לעולם יתפלל אדם בשלומה של מלכות, שאלמלא מוראה של מלכות, איש את רעהו חיים בלעו. פה אף אחד לא ראה, לא המלכות, לא השלטונות, אף אחד לא ראה. למה הוא מחזיר את זה? יש כנראה ציווי שמימי. יש משהו למעלה מהטבע של האדם. ציווי של הבורא יתברך. השב תשיבם לאחיך, להחזיר את האבדה. כאן הוא גילה שיש בורא לעולם, שיש הקדוש ברוך הוא בעולם, ולכן הוא הזכיר, ברוך השם אלוקי שמעון בן שטח. זה לא רק הוא מברך אותו, אלא המעשה הגדול והנאצל שעשה רבי שמעון בן שטח, הוכיח שיש הקדוש ברוך הוא, שיש בורא לעולם. אצל עם ישראל, אצל העם היהודי, יש את הבן אדם למקום, ויש גם את הבן אדם לחברו. אצל העם היהודי אי אפשר להפריד בין הדברים. כאשר יש יראת שמיים, כאשר יש אמונה באל אחד, יש גם כן את הבן אדם לחברו. אנחנו מקיימים, לא תגנוב, לא תחמוד, לא תנאף, לא תרצח, הכל מקיימים. את שתי לוחות הברית אנחנו מקיימים, כי שניהם מחוברים אחד אל אחותה. אני מברך את הדברים שאמר האפיפיור בגנות הטרור, מה שהיה אתמול בבריסל. יפה מאוד שהוא דיבר והוא מחה על הדברים, וצריך תמיד שהכנסייה תמיד תגנה כל מיני פעולות של טרור שפוגעים בחפים בפשע. העם היהודי הוא עם שוחר שלום, אבל רוצים שלום אמיתי, שלום של אמת, שיש שלום קבוע, לא שלום ארעי, רעוע. לכן הגינוי שעשה האפיפיור לטרור, זה נותן נדבך חשוב בהשכנת השלום כאן במזרח התיכון, כאן בארץ הקודש. גם כן אני מאוד משבח אותו על הנאום שהוא נתן לפני כמה זמן ביד ושם, בעניין שהוא דיבר על השואה, שהוא שאל איפה האדם? לא שואלים איפה היה הקדוש ברוך הוא. האדם היקה, איפה האדם, איך האדם הגיע לדרגה כזו? והתשובה רבותיי, שיש בן אדם למקום, יש בן אדם לחברו. כאשר יש בן אדם למקום, אז לא שואלים איפה האדם היה.
יש בן אדם למקום, יש אמונה בבורא יתברך, יש גם כן בן אדם לחברו. אני מברך את כבוד האפיפיור, ברוך הבא לארץ הקודש ולירושלים עיר הקודש, ברוך בואך לשלום. תודה לכבוד הראשון לציון, הרב הגאון, הרב יצחק יוסף שליט"א. אני מתכבד עכשיו להזמין את כבוד הרב הגאון, נשיא מועצת הרבנות הראשית, הרב דוד לאו שליט"א. כבוד הרב, בבקשה. כבוד מכובדי ועמיתי, הגאון הרב יצחק יוסף שליט"א הראשון לציון, מכובדינו, כבוד מעלת האפיפיור, ברוך הבא, חברי מועצת הרבנות הראשית ובראשם אבי מורי שליט"א, כבוד שר הדתות, רבנים, אישי ציבור, מוריי ורבותיי, ברוך בואכם בשם השם. הייתי מבקש לדבר כמה דקות על מושג משמעותי ומהותי בחיים, החיים עצמם. אני מבקש לומר כמה מילים על הערך ושמו חיים. הרי הערך הזה שותף לכל בני אנוש. כולם שואפי חיים, כולם מתאמצים לחיים, עושים הכל למען חיים. בתורת ישראל גם המצוות החשובות ביותר נדחות לעתים מפני חיים. כי אדם, למרות שזה יום הכיפורים, יום הקדוש ביותר, אם יש פה סכנת חיים, קודם כל החיים הם הערך העליון. אבל אני מבקש להזכיר, מטרים ספורים מכאן, קפה סברו, רחוב בן יהודה, קפה מומנט, מטרים ספורים מכאן נרצחו אנשים, נשים, תינוקות. הם טופלו בידי ארגוני חסד שנציגים מהם נמצאים כאן, בלי הבדל אם מדובר ביהודים, בנוצרים, במוסלמים. הם טופלו בידי אנשים שאכפת להם מחיים של אנשים, כאשר החיים הללו נפגעו על ידי כאלו שבשם הדת, בשם המסורת, מוכנים להתעלם מהכל, ובשם הדת הם פושעים בפשעי שנאה. זה יכול להיות פגיעה בחיי אדם או בערכים החשובים לאדם, כמו פגיעה בבתי קברות, בתי עלמין בכל העולם כולו. זו פגיעה בערכים, ואת הדברים הללו אני רואה בך, אדוני האפיפיור, כשותף לנו למאמץ למחות כנגד הפשעים הללו, כשותף לנו למאמץ לחנך, כי חינוך זה הדבר המרכזי, לחנך לסובלנות, לאהבת אדם, לידיעה שכפי שאומר ספר איוב, הן בצלם עושני עשהו. אלוקים ברא את האדם הזה ואת האדם הזה ואת האדם הזה. ברא אלוקים את כל האנשים כולם, את האנושות כולה. לכן אני מבקש ממך להיות שותף איתנו. להיות שותף איתנו לקריאה, ואולי תכנס אתה, אדוני האפיפיור, תכנס כנס בין דתי, ובו תקרא למנהיגי דתות שיתנו יד ביחד לומר, אין רצח, אין עוול, אין שנאה בשם הדת. קריאה משותפת שאין סיבה שלא כולנו נהיה שותפים לה. הגעת היום למדינת ישראל, אבל ראית שבמדינת ישראל ישנו גם חופש דת לכל הדתות. 19 שנים לא יכולים היו יהודים להגיע למקום מיוחד ומקודש להם. לא יכולים היו להגיע לירושלים המזרחית. הנה אתה ראית היום, הן בביקורך בירושלים המזרחית, הן בביקורך כאן, ראית חופש דת. יכולים יהודים, מוסלמים ונוצרים לנהוג כאמונתם, ומדינת ישראל מאפשרת זאת. לא רק שהיא מאפשרת זאת, מדינת ישראל גם תומכת, ונדמה לי שזו המדינה היחידה בעולם
שמחזיקה ומממנת גם בתי דין שרעיים, כי אכפת לנו מכל אחד ואחת, מכל ברואיו של בורא עולם. אז נדע כולנו לתת יד ולחזק את מדינת ישראל, לחזק את יהודי העולם כנגד פשעי שנאה ואנטישמיות, כפי שאני מודה לך על הקריאה שהצטרפת אליה, קריאה חשובה למחות כנגד האנטישמיות, ונתפלל כולנו לימים טובים, לימים שבהם לא ייסגוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה, אלא היד תהיה מושטת לבניין, ליצירה, לחינוך לערכים, לבניין של שלום שלום, אמר השם, לקרוב ולרחוק. ובדרך זו נזכה כולנו שהמקומות הקדושים המיוחדים לנו יתברכו באותה תפילה הנאמרת על ידי כל יהודי מדי יום. יהי שלום בחילך, שלווה בארמנותייך. נדבר שלום בך, נדבר תועלת למען חיי ברואי הקדוש ברוך הוא בכל אתר ואתר על פני האדמה. יהי בואך לשלום, ומסר השלום, הידידות והאחווה שאנחנו מבקשים ביחד עמך להודיע ולבשר היום, יהי מסר זה נחלת העולם כולו. תודה לכבוד הרב הראשי לישראל, הרב הגאון, הרב דוד לאו שליט"א, נשיא מועצת הרבנות. אני מתכבד להזמין עכשיו את כבוד מעלת האפיפיור פרנציסקוס לשאת דברים לקהל. כבוד האפיפיור, בבקשה. Stimati Gran Rabbini di Israele, fratelli e sorelle, sono particolarmente lieto di poter essere oggi insieme con voi. Vi sono grato per la calorosa accoglienza e per le gentili parole di benvenuto che mi avete rivolto. Come sapete, fin dal tempo in cui ero arcivescovo di Buenos Aires, ho potuto contare sull'amicizia di molti fratelli ebrei. Oggi sono qui 2 rabbini amici. Insieme ad essi abbiamo organizzato fruttuose iniziative di incontro e dialogo e con loro ho vissuto anche momenti significativi di condivisione sul piano spirituale. Nei primi mesi di pontificato ho potuto ricevere diverse organizzazioni ed esponenti dell'ebraismo mondiale. Come già per i miei predecessori, queste richieste di incontro sono numerose. Essi si aggiungono alle tante iniziative che hanno luogo su scala nazionale o locale, e tutto ciò attesta il desiderio reciproco di meglio conoscersi, ascoltarsi, di costruire legami di autentica fraternità. Questo cammino di amicizia rappresenta uno dei frutti del Concilio Vaticano II, in particolare dalla Dichiarazione Nostra Aetate, che tanto peso ha avuto e di cui ricorderemo nel prossimo anno il 50° anniversario. In realtà sono convinto che quanto è accaduto negli ultimi decenni nelle relazioni tra ebrei e cattolici sia stato un autentico dono di Dio, una delle meraviglie da Lui compiute, per le quali siamo chiamati a benedire il suo nome. Rendete grazie al Signore dei Signori, perché il suo amore è per sempre. Lui solo ha compiuto grandi meraviglie, perché il suo amore è per sempre.
un dono di Dio che però non avrebbe potuto manifestarsi senza l'impegno di moltissime persone coraggiose e generose, sia ebrei che cristiani. Desidero in particolare fare menzione qui dell'importanza assunta dal dialogo tra il Gran Rabbinato di Israele e la Commissione della Santa Sede per i rapporti religiosi con l'ebraismo. Un dialogo che è ispirato dalla visita del Santo Padre Giovanni Paolo II in Terra Santa, prese inizio nel 2002 ed è ormai al suo 12° anno di vita. Mi piace pensare, con riferimento al Bar Mitzvah della tradizione ebraica, che esso sia ormai prossimo all'età adulta. Sono fiducioso che possa continuare e abbia un frutto luminoso davanti a sé. Non si tratta solamente di stabilire su di un piano umano relazioni di reciproco rispetto. Siamo chiamati come cristiani e come ebrei ad interrogarci in profondità sul significato spirituale del legame che ci unisce. Si tratta di un legame che viene dall'alto, che sorpassa la nostra volontà e che rimane integro, nonostante tutte le difficoltà di rapporti purtroppo vissute nella storia. Da parte cattolica vi è certamente l'intenzione di considerare appieno il senso delle radici ebraiche della propria fede. Confido con il vostro aiuto che anche da parte ebraica si mantenga e se possibile si accresca l'interesse per la conoscenza del cristianesimo, anche in questa terra benedetta in cui esso riconosce le proprie origini, specialmente tra le giovani generazioni. La conoscenza reciproca del nostro patrimonio spirituale, l'apprezzamento per ciò che abbiamo in comune e il rispetto in ciò che ci divide potranno fare da guida per l'ulteriore futuro sviluppo delle nostre relazioni, che affidiamo alle mani di Dio. Insieme potremo dare un grande contributo per la causa della pace. Insieme potremo testimoniare in un mondo in rapida trasformazione il significato perenne del piano divino della creazione. Insieme potremo constatare con fermezza ogni forma di antisemitismo e le diverse altre forme di discriminazione. Il Signore ci aiuti a camminare con fiducia e fortezza di animo nelle sue vie. Shalom. תודה רבה לכבוד מעלת האפיפיור פרנציסקוס. להענקת המתנה לכבוד האפיפיור אני מתכבד להזמין את הרבנים הראשיים לישראל. המתנה הינה רפליקה ייחודית, נא לשבת בבקשה. המתנה הינה רפליקה ייחודית, צילום נאמן למקור של 10 הדיברות כפי שנמצאו בין מגילות ים המלח. מתנה זו הוצבה במיוחד לכבוד המפגש ההיסטורי היום בין הרבנים הראשיים לישראל והאפיפיור.
במתנה שהאפיפיור נתן לרבנים הראשיים יש את עץ הזית, אבן ממלח, נושאים סימבוליים בהבנה בין בני אדם. תודה רבה. בזה תם הטקס. אני מבקש מכל הציבור להישאר לשבת במקום עד לצאת הרבנים הראשיים והאפיפיור. תודה לכולם ושלום. הרב הראשי ביקש, רבותיי, זה בפרשת כבוד הראשון לציון. אני חוזר ומבקש לשבת ולאפשר להם לצאת. Navegamos. את המתנות תסירו ושיעבירו את זה לרבנים. לא לשכוח להחזיר את האוזניות ולקבל את התעודות שהפקדתם עבורם. להחזיר את האוזניות. רינה, תדאגי למתנות, בסדר שיביאו, אני חייב לנסוע. Pray for me. Pray for me. פמליה יצאה.